אלו שתומכים בחיסונים יגידו עליה שהיא לא אחראית. מצד שני, אלו שנגד החיסונים יגידו עליה שהיא עוד בובה, והכל גם ככה מכור. אבל האמת היא שיחסית למופע מריונטות ולקרקס המטורלל שהלך פה בשנה וחצי האחרונות, גם בממשלה הזו וגם בממשלה הקודמת, שרת החינוך יפעת שאשא ביטון הייתה קרן של אור ושל שפיות. גם אם אתם לא מסכימים איתה על הכל, היא ייצגה את הגישה השפויה ביותר שיכולנו לייחל לה. היא נתנה במה גם לדעות אחרות של רופאים כמו דוקטור אמיר שחר, פרופסור רודי קמרון ואחרים ממודל ההיגיון הבריא, ועודדה פתיחת דיון ענייני ללא מניפולציות וללא הפחדה, משהו שמאוד מאוד חסר לנו אחרי השנה וחצי האחרונות. אבל משהו קרה בשבועות האחרונים. יפעת עשתה שינוי ב-180 מעלות, ומשרה שעמדה על כך שמשרד הבריאות לא יתערב בשום פנים ואופן בענייניו של משרד החינוך, כעת היא משתפת איתו פעולה. למה? השתלשלות האירועים כדלקמן. במשך השנה האחרונה, שאשא ביטון צוטטה לגבי כך שישנם גורמים במשרד הבריאות שבכוונה משמרים את ההיסטריה וההפחדה. דיברה על מדיניות ההשתקה במערכת, ונקטה בעמדה נחרצת לגבי חיסון ילדים בשטח בתי הספר. יש פה איזושהי השתקה גם בתוך המערכת. אני אומרת לכם, אני לא אחשוף חלק מהאנשים שלא רוצים שידעו שהם אומרים את זה, כי אמרו להם שאסור להם לדבר. שרת החינוך יפעת שאשא ביטון, המתנגדת גם בשעה זו לחיסונים מפני נגיף קורונה בשטחי מוסדות החינוך. אסור שתהיה פה כפייה. מתחילים מעכשיו לנהל שיח שהוא לא נכון, שמי שיתחסן יוכל להיכנס למקומות מסוימים ומי שלא, לא. בתוך מספר ימים עלתה כתבה ברשת 13 על עמדתה של שאשא ביטון לגבי שנת הלימודים המתקרבת. אמרתי שלהכניס את הלחץ החברתי אחרי שנה וחצי כל כך מורכבות, כשאתה רואה מה הילדים מתמודדים, זה פשע. כשאת אומרת פשע וחיסונים באותו משפט בבתי הספר, זהו, נגמר הסיפור. יום לאחר שידור הכתבה, יועצה של שרת החינוך נרצח ליד ביתו. מי רצח את יועץ שרת החינוך בכפר רמה? סאיר אסמאעיל בן 50 נורה הבוקר על ידי אלמונים סמוך לביתו. אסמאעיל שימש כיועץ שרת החינוך יפעת שאשא ביטון. זמן קצר לאחר האירוע, שאשא ביטון חזרה בה מעמדתה, ואפילו הודיעה על כך תוך כדי שהיא מצטלמת עם שני חיילים לא חייכניים במיוחד. השרה שאשא ביטון ניסתה לסכל כמעט כל יוזמה לגייס את מערכת החינוך למאבק בקורונה. היום היא עושה סוג של סיבוב פרסה, ירידה מהעץ. היא תאפשר לבצע את החיסונים בתוך בתי הספר. בימים האחרונים תוגברה ההבטחה סביב שרת החינוך, והיא אפילו קיבלה איומים ישירים על חייה. וכאן עלינו לשים לב, כיוון שישנה הטעיה, כנראה מכוונת, של התקשורת בנוגע לאותם גורמים שאיימו עליה. בעוד שבאורל החדשות עלתה כתבה המציגה את זהות המאיים כמתנגד חיסונים, שמזהיר אותה מפגיעה בה ובמשפחתה אם היא לא תעצור את מבצע החיסונים בבתי הספר, בדיוק באותו זמן באתר ynet עלתה כתבה המציגה את המאיים כתומך חיסונים, המאיים על שאשא ביטון ברצח אם היא תמשיך להתנגד למבצע. ככל הנראה שרת החינוך עומדת כרגע בפני לחצים מטורפים. השטח רועש וגועש סביב תחילת שנת הלימודים, וישנה דאגה אמיתית לחייה של השרה בגלל איומים מגורמים עברייניים. אתם שואלים למה? מה כבר יכולים לעשות לה ומי? תוכלו להבין לבד כשתקשיבו לרופא שהתראיין לפני כמה שנים בפרשת הפפילומה. פעם, מזמן, כשלחדשות 12 היה את הביצים והיה את האומץ לדווח אמת. תגיד, אני חייבת להבין למה אף רופא לא מוכן להתראיין לכתבה הזאת, אף רופא לא מוכן לצאת נגד החיסון הזה. משרד הבריאות מתחיל להביא לחץ פיזי מתון, רוצה לפטר אותם. רופאה אחת קיבלה הבהרה שהם יוציאו אותם מטיפול בחולים. יש גם לחץ של חברות התרופות שיכולות להשיג חוצות מתחת למכונית. מדובר פה במיליארדים, הרווח מהווירוס הוא $2 מיליארד לשנה. וזה רבותיי עונה לכם על השאלה מדוע יש כל כך הרבה פוליטיקאים ורופאים ששותקים. הם מפחדים. הם מפחדים מתאגידי ענק מאפיונרים, ומבינים שאם הם לא יישרו קו ויתאימו את עצמם לאג'נדה, במקרה הטוב הם יאבדו רק את העבודה שלהם. ולמה כל כך חשוב לדבר על זה? כי זה המשך ישיר למגמה של התקשורת בזמן האחרון, שלא מפספסת הזדמנות להשחיר ציבור שלם של אנשים שבחרו לא להתחסן. להגדיר אותו כפרזיט, אלים ומפיץ חלקיקי דלטה לכל עבר. וגם הבלבול הלכאורה תמים הזה של התקשורת בנוגע לאלה שאיימו על שאשא, גם זה יכול להיות עוד נדבך בהכנת השטח במקרה ויקרה משהו לשרה, בכדי להאשים, איך לא, שוב, את השעיר לעזאזל התורה. את הציבור שבחר לא לחסן את הילדים שלו שאינם נמצאים בקבוצת סיכון. האלימות, חברים, באה מממשלה, מכל מיני כלבלבי תקשורת ומנחים בתוכניות בוקר, משחקנים, מפובלציסטים, מעיתונאים שמקבלים כמויות אדירות, מאות מיליוני שקלים עבור הפרופגנדה שהם עושים. אז לפני שיעשו עלינו פה תרגיל, פקחו עיניים, כי אין שום סיבה שציבור שמעוניין בשקיפות, בזכויות אדם, בחופש, בדמוקרטיה, יאיים על שרה שרק לפני רגע ייצגה את הקול השפוי ביותר בכנסת.